21 ואתה כבר נהג מרוצים, אני לא מבינה בעולמות המרוצים, אבל בוא תגיד את ההספק שלך עד היום. כרגע אני נוהג עבור חברת המרוצים למבורגיני. אני נהג רשמי של המפעל, אחד מתוך 13 נהגים מכל העולם. יש תמיד אומרים את קבוצת פורמולה, פורמולה 1, פורמולה... בדיוק, אני נוהג במרוצי מכוניות GT, זה בעצם המכוניות הגדולות, כבדות והחזקות ביותר שקיימות בעולם. מתחרה מול מגוון רכבי על. זה מסלול שהוא קצת שונה מרכבי הפורמולה שעשיתי שנה שעברה, אבל זזתי לשם כי היה לי הזדמנות מאוד מאוד גדולה לנהוג עם יצרן כזה גדול, ולהשתייך לחברה ענקית שזה הישג מרשים. איך זה התחיל בכלל? איך הגעת להיות נהג מרוצים? אז בואו נתחיל ממש מההתחלה. נולדתי למשפחה מוטורית, שמה שנקרא הדלק זורם בעורקים במקום דם. חשבתי רובוטריקים, לא עזוב לך שלי. וחונכתי מגיל צעיר, קיבלתי כל הזמן רכבים חשמליים שהורים בדרך כלל קונים לילדים, אבל אצלי הם היו קצת משופרים והגיעו ל-30-40 קמ"ש, וככה מגיל שנתיים. אז היית ילד כאילו מעורר קינה. כל הילדים רצו. לא נגדיר את זה ככה, אבל אהבתי יותר את כל מה שקשור למכוניות, ובמקום בובות ומשחקים בבית פשוט הייתי אוהב לשבור מכוניות. גם דניאל, אתה אהבת לשבור מכוניות? בטח, אני עד היום שובר. בחנייה. בדיוק. ששוברים בגיל צעיר תמיד זה הרבה יותר נזק, פחות נזק מעכשיו. כן. התחלתי להתחרות בקארטינג כשהייתי בן 10. את המרוץ הראשון שהתחרתי לקחתי במקום השלישי, זה היה חלק מאליפות ישראל. יצאתי אחרי זה לאירופה, התחלתי להתחרות ברכבי פורמולה, יש לי כבר ניסיון של 3 שנים ברכבי פורמולה, שזה התחיל מהאקדמיה של BMW בעצמם, שהם בחרו אותי מתוך משהו כמו 400 נהגים שהגיעו למבחנים, להיות בצוות של 11 נהגים שהם פיתחו במהלך שנת 2013. אחרי זה התקדמתי לאליפות פורמולה 4, שעשיתי אותה פעמיים, בעונה האחרונה סיימתי במקום החמישי, ובעצם הגיע הצ'אנס הזה, למבורגיני זיהו אותי ונתנו לי אופציה, אמרו, אוקיי, ניתן לך מרוץ ניסיון באליפות איטליה. חלום של כל... כן, זה היה פשוט משוגע, המכונית, פשוט הם נתנו את המכונית, את הכל, נתנו לי יומיים לפני המרוץ, פעם ראשונה לנהוג על הרכב, לראות מה זה. איזה רכב אתה נוסע ביום-יום? ביום-יום יש לי פיאט 127, שהיא מכונית ישנה שאני אוהב לנסוע איתה. אני אוהב להתחבר למכניקה וזה, כן, זו מכונית מאוד חמודה. אבל חוץ מזה בעצם נתנו לי את המרוץ ניסיון הזה. יומיים לפני שהתחרתי, נהגתי על המכונית פעם ראשונה, וכשהגעתי למרוץ הצלחתי במקום הראשון. כמה נפוץ באמת הענף הזה בארץ? זהו, הענף הזה כמעט ולא נפוץ בארץ. זהו, זה משהו שקיים יותר בחו"ל, לא? בתקופה שהתחלתי זה כמעט ולא היה פה, כמעט בכלל. היום יש מאמצים להכניס את זה, יש מסלול שעכשיו בבנייה, בערד, ולאט לאט מכניסים את זה שזה כן יגיע. ויש קבוצת פורמולה ישראלית, אתה חלק ממנה? אבא שלי בשנת 2013 הקים את חברת ישראל F1, שהיא בעצם הקבוצת מרוצים הישראלית הראשונה בהיסטוריה. קיבלנו רישיון שהוא מספר 001 בקבוצת המרוצים הישראליות, והוא עשה את זה מצורך כלכלי יותר נכון כדי לגרום לי לקבל את הבסיס היותר נכון כדי להתקדם לאיפה שנמצא היום. כרגע הקבוצה נמצאת והיא מכשירה נהגים. המדינה מכירה בענף ספורט הזה? המדינה כן, מכירה בזה. עכשיו בתקופה האחרונה היא מתחילה להכיר בזה בצורה טובה. אם תסתכלי שנה, שנתיים אחורה זה כמעט ולא היה מדובר. נכון. הרבה אנשים רצו שזה יקרה, לא היה תמיכה, אבל כרגע המדינה, במיוחד משרד הספורט והתרבות, מאוד תומכים בזה ומשקיעים תקציבים איפה אתם מתחרים? אני התחרתי השנה באליפות איטליה. עשיתי גם מרוץ אחד באליפות אירופה שניצחתי בו מקום ראשון. ושנה הבאה אסור לי לספר לכם כרגע. למה, זה סודי? זה סודי. או שזה עין הרע? זה חסוי. אוקיי. ורק לסיום, אתה מגיע אלינו מכרמיאל. מכרמיאל. מביא כבוד. אני כבר דור שלישי בכרמיאל. העיר הזאת אני רק רואה איך שהיא מתפתחת עם הזמן ואם ככה תמשיך ותגדל גם בגיל וגם בענף, אתה תעזוב למרכז או תישאר בכרמיאל? נשאר בכרמיאל. כבוד. תודה רבה. דניאל, מנהג מרוצים זה קשה להתחרות עם בן אדם כזה, תרתי משמע. וואו, מה זה קשה להתחרות? אבל בוא תנסה לעמוד במשימה. עד כאן פינתנו להיום.